אנחנו נמצאים בהמשך הקורס של מחשבה, דיבור ומעשה. לבוש המחשבה דיברנו בשבוע שעבר, היום יש לנו את לבוש הדיבור. ואנחנו נתייחס לכמה היבטים של הדיבור, משום שאם נצטרך לדבר על כל מה שיש לדבר על הדיבור, אתם מבינים שהדיבור פרגן לעצמו, שיש לו הרבה על מה לדבר. אז אנחנו נתייחס לנקודות העיקריות שיש בדיבור, ונפתח בדברי הגמרא במסכת ברכות, כשהיא אומרת משהו בנוגע לדיבור של הקדוש ברוך הוא, וזה הדבר הכי חשוב, משום שמהקדוש ברוך הוא אנחנו לומדים על הדיבור שלנו. הרי אנחנו נבראנו בדיבור, בצלם ובדמות של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא לטובה, על תנאי, לא חוזר בו. פירוש, כל פעם שהקדוש ברוך הוא אמר איזשהו דבר, והוא אמר את הדבר הזה חיובי, הוא נתן איזשהו, אם תעשו ככה וככה, יהיה לכם דבר כזה וכזה טוב. אפילו שהוא עשה את זה באופן של תנאי, תנאי פירושו אם תעשו, אף על פי כן תמיד הדבר הטוב הזה יתקיים. מכלל אין אנחנו שומעים לאו שכאשר מדובר במשהו לא טוב, והקדוש ברוך הוא עשה תנאי אם תעשו כך וככה יתקיים משהו לא טוב, זה לא בטוח שהדבר הלא טוב יתקיים. קודם כל אנחנו שומעים פה בשלב הייתי אומר השטחי, שיש פה עניין של יושר. אמרתי על דבר טוב, נתתי לכם תקוות, אני אעמוד מאחורי המילים שלי. אבל קשה מאוד לומר שזה שהקדוש ברוך הוא עומד על הטוב שהוא הבטיח בדיבור, אפילו על תנאי, זה בגלל יושרה. קשה מאוד להגיד שזה בגלל יושרה, משום שאם זה היה בגלל יושר, יושרה, אז היה צריך להיות שגם כשהוא אומר משהו לא טוב, אז חלילה הוא יעמוד על המילים שלו, כיוון ש... היושר דורש את זה. וכאן אנחנו רואים דבר מעניין, שעל הטוב הוא יעמוד ועל הרע הוא לא יעמוד. סימן הדבר שיש כאן איזשהו דבר סודי פנימי שקשור לעולם הדיבור, שקשור דווקא לטוב שבדיבור, דיבור טוב, ולכן אנחנו ננסה להתעמק בזה, ויש לנו כמה הקדמות כדי לענות על השאלה הזאת. זו שאלת פתיח. יש לנו כמה הקדמות חשובות להבין את מהותו הפנימית של הדיבור, ואחרי זה יהיה לנו קל להבין מדוע הקדוש ברוך הוא עומד על הדיבור הטוב שלו, על הדיבור הרע לא, על הדיבור הטוב כן. נקודה ראשונה, שימו לב, כאשר אנחנו יושבים וחושבים לפתור איזושהי בעיה, יש לנו איזושהי בעיה שמטרידה אותנו, ואנחנו יושבים כמה ביחד, ואת כולנו הבעיה מטרידה במידה אמיתית, אני לא יודע אם אפשר לומר זהה, משום שכל אדם יש אצלו את העוצמות של הנפש שלו, אז אני לא אומר זהה, אבל לכולנו זה נוגע באמת. ואנחנו עושים מה שנקרא היום סיור מוחות, חושבים, דנים, מתווכחים, ובסוף יש הצבעה וכולם אומרים, יש לנו משהו להגיד. הרבה מאוד פעמים, כאשר האנשים חתרו אל האמת בצורה רצינית, התוצאות דומות אחת לשנייה. זאת אומרת, הרעיונות שהם מעלים כפתרון, דומים אחד לשני, ואנחנו לא, זה לא פלא, אנחנו מכירים את זה מהרבה מצבים שהיה לנו בחיים. אבל ישנו משהו שהוא תמיד יהיה שונה. תמיד. זאת אומרת, הרעיון יכול להיות שהרעיון שלי ושלכם יהיה אותו רעיון. גם כשאני בשיעור יושב עם אנשים ואני שואל שאלה, ואנשים מקצה לקצה עונים תשובה, אני רואה שלפעמים, או הרבה פעמים, אנשים עונים את אותה תשובה. אבל יש הבדל. כל אחד ואחד בניסוח שלו. אף פעם לא קרה שאדם ענה את אותה תשובה עם נימוק, וזה היה בדיוק באותו הלשון, באותו הסגנון, באותה הדוגמה, כמו שהשני אמר אותה. התוצאה של הרעיון הייתה זהה, אבל הניסוח היה שונה. למה הדבר דומה? אנחנו מקבלים לידינו חמר לעשות יצירה, לעשות מלאכה. ילדים בקייטנה, ילדים בגן, מקבלים חומר והם צריכים לעשות יצירה. מה עושים? כוס קידוש. כולנו עושים רעיון אחד, כוס לקידוש. כולנו מקבלים אפילו הנחיות, נגיד, לגובה של הכוס, ועל האיתורים האפשריים, אפילו מראים לנו תמונות של כוסות אפשריות,
ואף על פי כן אתם לא תמצאו כוס אחת דומה לשנייה. מסכימים או לא? כן. לעומת זאת, ברעיונות שבני אדם יצטרכו לתת, כן, אנחנו ניתן איזושהי תיבת רעיונות, אנחנו נוכל למצוא רעיונות זהים. אני מבקש להגיע למסקנה. במחשבות שלנו, האמיתיות כמובן, אנחנו יכולים להגיע להצלבה, לשילוב ולשיתוף. ואילו הדיבורים שלנו, המילים, המעשים שלנו, רחוקים זה מזה לחלוטין, ולא יכולים להתקרב זה לזה. כל אחד, הניסוח שלו, הביטוי שלו, המילים שאותם הוא בחר. למה אני אומר את זה? למה זה חשוב לי להדגיש את זה? התשובה היא, זה חשוב לי להדגיש מפני שכשהיום אנחנו עוסקים בלבוש הדיבור, כשאנחנו היום עוסקים בלבוש הדיבור, לבוש הדיבור שונה למעליותה, זאת אומרת לעילוי, מאשר לבושים, לבוש המחשבה. בלבוש המחשבה יכולים להיות לנו תאומים, יכולים לנו חברים לשיטה. בלבוש הדיבור והמעשה, אבל היום אני מדבר על הדיבור, בלבוש הדיבור אנחנו אינדיבידואליסטים לחלוטין. כלומר, תמיד הניסוחים שלנו יהיו עצמאים, הגם שהרעיונות שלנו היו זהים. כלומר, יש משהו נשמתי, אישי, פנימי, עמוק, שמתגלה דווקא באמצעות הדיבור החוצה. האני העצמי שלי, המיוחד שבי, לא תמיד יתגלה, המיוחד שבי פירושו, המיוחד שבי והשונה ממה שכולכם אמרתם, הוא יבוא לידי ביטוי בדיבור יותר מאשר במחשבה. אז לפי הקבלה והחסידות, זה נכון שהמחשבה, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, היא לבוש המאוחד עם הנפש, ולכן הגדרנו אותה בשיעור שעבר, כשם שהנפש נמצאת, גם המחשבה נמצאת תמיד, אין אפשרות להפסקה. אבל בדיבור מתגלה משהו עצמי, משהו עצמי זה משהו עמוק בנפש יותר מאשר במחשבה. המחשבה מגלה את הנפש, אבל ברובדים לפעמים, לא תמיד, אבל ברובדים חיצוניים יותר. לדיבור יש יכולת לגלות את הנפש במקומות עמוקים יותר, במקומות היותר עמוקים שלה, ואני אביא לכך שתי הוכחות שהן אחת. הוכחה ראשונה, בטח שמתם לב שאתם יושבים ומתעמקים במשהו שמטריד אתכם. זה לא משנה אם זה משהו רוחני או גשמי, כלכלי, רפואי, משהו שמטריד אתכם. יש לכם איזושהי בעיה שצריכה לבוא לידי פתרון, ואתם חושבים, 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 לילה שלם לא הצלחתם להירדם, בסוף פגשתם ידיד, מכיר, מכר, מכירה, והסחתם את אשר על לבבכם. תוך זמן, יכול להיות אפילו 30 שניות, פתאום נופל לכם רעיון בזק מבריק שפותר את כל הבעיה שעליה חשבתם במשך שעות. מכירים דבר כזה? לא אמרתי שזה תמיד קורה, אמרתי שזה יכול לקרות. יכול לקרות שהמוח שלי, עם כל הריכוז שלי, ישב וחשב על משהו ולא מצא פתרון? ואילו כשפתחתי את הפה והתחלתי לדבר, פעם, טק, נפל הפתרון. מה ההסבר? החסידות הקבלה מדברים על זה, מכיוון שאנחנו הרי נקראים לא המין החושב, אנחנו נקראים המין המדבר. יש משהו עצמי מאוד בנפש שלנו, שמחובר דווקא לדיבור שלנו. ולכן שאתם מפעילים את הקטע הזה, את הרוח ממללה בלשון של אונקלוס, את הדיבור, את כוח הדיבור, אתם מבלי מסיעים, מעוררים חלקים רדומים, עמוקים יותר בנפש, ולכן אתם יכולים למצוא פתרונות שהמוח, השכל, שהוא עמוק מאוד, זאת אומרת הוא רוחני מאוד, והוא פנימי מאוד, לא עלה עליהם. זה יכול לקרות שהדיבור עורר רובדים יותר עמוקים, מאשר הדיבור, וזה משהו נורא נורא מעניין. זאת אומרת, קודם כל זה עובדה, אנחנו נתווכח על זה, זה עובדה. אז זה ראיה ראשונה שאני מביא,
ליסוד הזה, ליסוד הזה שהדיבור והמעשה, היה משיעור שלנו לא מעשה, הוא דיבור. הדיבור אינדיבידואלי לנפש שלי. המחשבה היא עמוקה, היא יפה, אבל היא לאו דווקא שלי. כי הראיה שאני ואתה יכולים לעלות על אותו רעיון. אבל אנחנו גם כשאנחנו נעלינו על אותו רעיון, אנחנו ננסח אותו במילים שונות, וזה מהווה ראיה שהדיבור באמת שלנו, ואילו המחשבה, הרעיון, יכול להיות שאנחנו שותפים בו. אנחנו יכולים להיות שותפים באותו רעיון, עלינו על אותו רעיון ביחד. הנקודה השנייה, את רוצה לשאול, אני רוצה רק לסיים את ה... אני אתן לך את הזמן לשאול, רק אני אסיים. את עושה את הדוגמה. עוד רגע, אני רק אסיים ואני אתן דוגמה נוספת. הדוגמה הנוספת, שאנחנו רואים את העוצמתיות של הדיבור, יש לפעמים שאנחנו מתעסקים ברעיונות מאוד מופשטים. זאת אומרת, רעיונות מאוד עמוקים, רעיונות מאוד מאוד עדינים, רעיונות שמצריכים מאיתנו ריכוז גבוה, ולפעמים אני שואל אנשים, רגע, זה ככה או ככה? או, זה קורה לנו הרבה פעמים במבחן אמריקאי. יש לנו 4 תשובות, וכל תשובה נראית לנו נכונה. כי ההבדלים, זה החוכמה של מבחן אמריקאי, שההבדלים הם מאוד מאוד עדינים. מאוד מאוד עדינים. אתה צריך לחשוב טוב, ולפעמים בדברים דקים ועדינים מאוד. אז מה קורה? כאשר אנחנו חושבים על דבר עדין, יכול להיות שנהיה בבלבול. זאת אומרת, זה. אולי זה נכון, התבלבלתי לגמרי. אבל כשאני מתחיל לפרק את זה מילה אחרי מילה, אולי זה ככה. אז בואו ננסה לסכם, אז הפירוש הוא שזה יהיה ככה. ועכשיו, מה הדוגמה השנייה? מה הסברה השנייה? אולי זה ככה, ואתה מתחיל לפרק את זה בדיבור. עצם זה שאתה מפרק דברים עדינים, זה כמו שערות ארוכות שיש להן תסבוכת. ואתה רוצה לפרק את הקשרים, אז אתה לוקח שערה אחרי שערה, שערה אחרי שערה, שערה אחרי שערה, ופתאום אתה מגלה שהקשרים נעלמו. אם תתפוס את הכל ביחד, זה לא ילך. אבל שתתפוס אותם אחד אחד, לאט לאט ייפתח הזה. הדיבור מפרק, ופתאום עצם הפירוק והפירוד נתן לנו להבין את ההבדל העדין שבין סברה אחת לסברה שנייה, וזה דבר שאנחנו לא תמיד מסוגלים לעשות אותו עם חשיבה לבד. לפעמים האנשים צריכים את הכתיבה, הם פוצעים את זה בכתיבה. כתיבה זה דיבור. כתיבה זה דיבור. אני מפרק את הדבר, אני כאילו מסביר את זה לנייר, עומד מולי בן אדם, ופתאום נופל לי איזשהו פתרון תוך כדי. יש הרבה מאוד אנשים שצורת הלימוד שלהם היא דרך הכתיבה. אני הכרתי יהודי גאוני שחידש בחיים שלו, זה לא נורמלי היבול הרעיוני שלו, אבל הוא היה ערל שפתיים בשבת. זאת אומרת, כי בשבת הוא לא יכל להחזיק את העת ולכתוב, והמוח שלו היה מתחיל לפרוט ולרבות רק כשהוא היה מוריד את הדברים עלי כתב. יש כאלה. הוא השאיר אחריו עשרות של כרכים, של רעיונות ודברים יפים, אבל זה סוג של בן אדם. כשהוא מפרט את זה, פתאום המוח עובד יותר טוב. זה סוג מסוים של הבאה. זה נקרא הבאה בכתב, אבל זה אותו דבר, זה בעצם הרעיון של הדיבור, זה אותו רעיון. מאחורי זה אותו רעיון. אוקיי, היא רצתה להעיר משהו לפניי, לפניך. רצית את דוגמה נוספת, כן. לשאול גם, כשלמשל שתי נשים עושות חלה, עושות חלה, הפרשת חלה, בדיוק אותו מתכון, כל אחד יוצא משהו אחר. יוצא משהו אחר, נכון. אז אני שואלת, האם זה בגלל למשל התפילה המסוימת שהיא בירכה בהפרשת חלה, שתי הנשים השונות, כאילו, א', זה דוגמה לזה, אבל השאלה גם אם כאן הדיבור משפיע על החלה, על הטעם של התפילות שליד החלה, הברכה של האישה מסוימת הזאת אין ספק שיש יחסי גומלין בין הגשם לרוח, בין הפעולות הגשמיות לעניינים הרוחניים, אבל הרעיון הוא זה גם אותם נשים שיופו פחות משיעור חלה, אנחנו גם שם נראה את ההבדלים. אוקיי, מישהו רצה להוסיף פה? זה שהרב אמר עכשיו, זה שבעצם הדיבור מגלה איזה רובדים עמוקים יותר בנפש,
אני חושב על השיעור הקודם, על המחשבה, ששם דווקא הרב אמר שבעצם המחשבה היא מאוחדת. תעמדו עם הנפש, נכון. אז דיבורה יותר צמודה אליו, אז איך זה מסתדר? האמת היא, עניתי על זה, יוסף, עניתי. אמרתי ש... לא. כן, כן, תשמע, המחשבה היא קרובה מאוד לנפש. אז היא לקחה מהנפש תכונה אחת. מהי אותה התכונה? הנפש נמצאת כל הזמן, המחשבה נמצאת כל הזמן. תפס את המחשבה, נכון, את הנפש. נכון. ומהדיבור. נכון, אבל מה במחשבה תפסתי? יכול להיות רובדים מאוד, יכול להיות, לא תמיד, אבל יכול להיות חלקים רדודים בנפש. הדיבור הוא בכלל רדוד, הרבה יותר רדוד. הדיבור הוא בכלל משהו שהוא לא מבטא דווקא את מה שאני, אני יכול לשקר גם כן, אני יכול לדבר מה שאני לא חושב. הדיבור יכול להיות משהו שהוא חוץ ממני לחלוטין, אני מדבר על משהו שאני לא מאמין בו, אני יכול. אבל לדיבור יש אופציה, וזה היה נקודת החידוש, לדיבור יש אופציה לגעת בשורש העמוק יותר של הנפש. עמוק יותר מהמחשבה. או אני אגיד את זה בניסוח אחר. המחשבה, אם היא רוצה לדבר אל הנפש, קל לה יותר להגיע אל הנפש, וקל לה להגיע לרובדים יפים, פנימיים בנפש, אבל הדיבור רחוק מהנפש, אבל אם הוא כבר נכנס לתוכה, הוא יכול להגיע, אני מתנסח בדיוק, הוא יכול להגיע לרובדים עמוקים יותר, וזה נקודת החידוש עליה אני מדבר עכשיו. כן. רב, אני נבחרתי קצת, תפסעתי, אבל כשאתה רוצה להתנסח ולדבר בצורה ראותה ולהעביר מסר, אתה הרי חושב, אתה חושב מה להעביר. ודאי. אז יש פה עכשיו קשרי מחשבה. מחשבה דיבור, כן. עכשיו, זה לא בא באופן, זאת אומרת, אין, חוץ מזה, חוץ אם זה דיבור סתמי או דברי הבל, אז אין מחשבה, אבל המחשבה שבעצם שואבת את היכולת שלה מהנפש, דיברנו על מחשבה פנימית וחיצונית, אני מדבר על הפנימי, אז היא כן משפיעה על על הדיבור, ודאי. זה לגרום לדיבור להיות איכותי יותר. ודאי, ודאי. אין ספק, ודאי ובדאי. איך הדיבור? שימו לב מה שקרה פה. לא, שימו לב מה שקרה פה. הכל בא מהנפש. המחשבה באה מהנפש. הדיבור גם כן בא מהנפש. נכון? אבל חלקים רדודים. נכון. אז אם המחשבה באה מהנפש, והדיבור בא מהנפש, והרעיון בא מהנפש, ההמצאה כאילו, הרעיון. אנחנו רוצים לפתור בעיה, רוצים לפתור תשבץ, רוצים לפתור איזשהו משוואה. כן? זה הכל בא מהנפש. אז איך זה קרה ששנינו הוצאנו מהנפש, אני הוצאתי מהנפש שלי, ואתה הוצאת מהנפש שלך, פתרון זהה לחלוטין לפתרון שלי. לעומת זאת, כשהיית צריך לנסח אותו, אז אתה ניסחת אותו במילים שלך, עם המחשבה שלך, ואני עם המחשבה שלי, אבל המחשבה הזאת באה מהנפש. אז כשהנפש הייתה צריכה להוציא את ההמצאה, לחצת על אותו כפתור בנפש שלך, ואני לחצתי על אותו כפתור בנפש שלי, ושנינו הוצאנו את אותה ההמצאה. אבל כאשר היינו צריכים לנסח את ההמצאה הזאת בכתב למשל, אז אתה פתאום הוצאת מהנפש, מהמחשבה שהביאה את זה מהנפש, אתה הוצאת את המילים שלך, ואני הוצאתי את המילים שלי. זאת אומרת שהמילים שהוצאנו מהמחשבה, שהוא בא, שהביע את הנפש, אצלי ואצלך היו שונים. למה זה הרעיון היה שווה? וזה המילים היו שונות, מפני שהרעיון היה מרובד מסוים שבנפש, שבו אנחנו יכולים להיות דומים, ואילו הדיבור של שנינו הוא בא מהנפש ממקום מאוד אישי, ממקום מאוד אינדיבידואלי, ולכן כמה שחשבת עם רציונליות הבאת את עצמך במילים שלך, וכמה שאני חשבתי ברציונות הבאת את המילים בחשיבה שלי, והמילים הניסוחים שונים. זאת אומרת, עולם הניסוחים שלנו בא ממקום אינדיבידואלי יותר מאשר עולם ההמצאה שלנו. עולם ההמצאה תמיד, לא תמיד, הוא יכול להיות אינדיבידואלי, והוא יכול להיות מאוד אישי. הוא יכול להיות אינדיבידואלי, והוא יכול להיות דומה.
יכול להיות שיש קווים מקבילים בין רעיון אחד לרעיון שני. למה בדיבור אף פעם זה לא קורה? אף פעם לא תצליח שאתה תתנסח בדיוק במילים שלי. זה לא יקרה גם בחלומות הלילה, אלא אם כן תעתיק מילה מילה מתוך מה שאני אכתוב. אבל זה לא יקרה אותו דבר, כי זה בא ממקום אחר אישי. אני מדבר היום על הדיבור כמקור האינדיבידואליות של האדם. דיבור וגם המעשה, אבל היום אנחנו מדברים על הדיבור. אוקיי, אז אחרי שאנחנו עברנו את המהלך הזה, שהוא מהלך יפה מאוד, זה מהלך לא פשוט להבין איך שזה עובד, הדיבור והמחשבה, הבדלים ביניהם, הבדלים דקים מאוד, אני רוצה לבקש עזרה ממכם. אנחנו יודעים שבעולם יש טוב ובעולם יש רע. אנחנו יודעים שהטוב והרע הם נמצאים ברובדים שונים בעולם, והם גם נמצאים ברובדים שונים בנפש. מי בבקשה ממכם עמוק יותר בנפש שלנו? מי צריך לחפור יותר בנפש כדי להגיע אליו? אז כמו תדמיינו מים, יש מים, מי צריך לחפור יותר כדי לגלות אותו? את בחינת הטוב שבנפש או את בחינת הרע שבנפש? מי צריכים לחפור יותר? מי מספיק לחפור פחות? או מי לא צריך לחפור בכלל כדי לזהות אותו? כולם הבינו את השאלה שלי? הטוב והרע אצלנו בנפש. מה מהם גלוי יותר? מה מהם צריך יותר חפירה כדי לזהות אותו? הטוב צריך חפירה. הטוב זקוק לחפירה יתרה מאשר הרע. אם אני מנתח את מה שאתם אמרתם, אתם בעצם אמרתם, על פני השטח, זפת. מתחת לפני השטח, זהב. כדי להגיע לזהב, צריך לסלק את הזפת. זה בעצם מה שאתם אמרתם. עומק, לפי זה, יש לנו נוסחה, זו נוסחה חשובה מאוד. לפי זה, רע, פירושו שטחיות, טוב, פירושו עומק. זה המשוואה, ככה זה יוצא לפי זה. עומק, עומק. אתה צריך, זה נמצא במקום עמוק יותר בנפש. עכשיו שאלה שנייה, שכדי שאנחנו מתקדמים ככה בהבנה של העניין, תאמרו לי בבקשה, מה יותר אינדיבידואלי אישי? השטחיות שלכם או העומק שלכם? שטחיות. כאילו אני מזה... מה יותר אינדיבידואלי באישיות שלכם? השטחיות שלכם או העומק שלכם? העומק. חשבתי שתגידו לי, מה אתה מזלזל באינטליגנציה שלנו לשאלה כזאת? זו שאלה פשוטה. לא, אבל לפעמים השאלה היא לא באה כדי לבחון, אלא היא באה כדי שהדברים יובנו יותר טוב. האינדיבידואליות שלנו באה לידי ביטוי בעומק שלנו יותר. אם כן, לפי זה, כשאני רוצה לבטות משהו אינדיבידואלי, אני אף פעם לא אצליח לעשות את זה בחלקים השליליים של הנפש שלי. אני אצליח לבטות את האינדיבידואליות שלי בחלקים הטובים של הנפש שלי. משום שהחלקים הלא טובים, היצריים, הם בדרך כלל דומים אחד לשני. כשרוצים לבטות יצריות, גאווה, אז מה אומרים? אגו. בגדול, לכולם יש אגו. לכולם. אז מה ההבדל? מי יותר, מי פחות? אבל בגדול זה נמצא אצל כולם. כשמדברים על נקודה יפה בנפש, מדברים על איזושהי נקודה עדינה, נקודה של רוח, נקודה של אהבה, נקודה של אכפתיות, זה משתנה מאדם לאדם ברמות, וזה יצירתי, וזה מיוחד, וזה שונה מאדם לאדם. מאוד שונה. אם זה מקורי, זה מאוד שונה מאדם לאדם. ואילו הרע, זה בסופו של דבר חוזר. או שהוא גנב, או שהוא שקרן, או שהוא אנס, או מה עוד יכול להיות? גבתן, גבתן. קנאי. זה פחות או יותר אנחנו מכירים אותם. ואבון דקול הוא, כאילו היסוד של כולם, אגו, אני, זהו. איך אומרים?
סרטים של רע זה תמיד אקדחים, מכות, יריות, הרג, הם רבו על איזה אחת, הם רבו, הכל חוזר על עצמו, הסיפורים שעממים, הכל הרע הוא אותו דבר. תנסו לעשות סרט, אני לא יודע כמה יקנו אותו, כי אנשים מחפשים את הרע, אבל בגדול תנסו לעשות סרט על דבר טוב, זה יהיה עומק לפנים מעומק, פנימי מאוד, עדין מאוד, האינדיבידואליות של הטוב. עכשיו אני חוזר חזרה לשאלה הראשונה שאנחנו התחלנו. ריבונו של עולם קבע בבריאה שכל דיבור טוב שהוא אמר, אפילו אם הוא אמר אותו על תנאי, אני הבאתי את הגמרא בברכות שאומרת את זה, אפילו הוא אמר אותו על תנאי, הוא יקיים אותו. אתם יודעים למה? כי בצלם אלוקים ברא את האדם. כשם שאצלנו בחינת הטוב היא בחינת העומק שלנו, גם אצל הקדוש ברוך הוא, בחינת הטוב היא בחינת העומק של שכינתו הקדושה. ולכן, דבר שיצא ממני מהעומק, מהאינדיבידואליות שלי, ברכה, איחול, תקווה וכולו, מה אתם חושבים שאני אעיף אותו בנפנוף? הבטחתי, אני אקיים. זה לא בגלל יושרה, זה בגלל שבזה אני ביטיתי את העומק הכי פנימי שלי. כאן אני ביטיתי את הדבר הכי, הכי, הכי סודי, הכי, הכי, הכי אישי. יסודי. אז אתה רוצה שאני אוותר על היסוד שלי? אם אני מוותר על היסוד שלי, אז איפה אני? ולכן על הקדוש ברוך הוא, על הטוב הוא לא יוותר, אבל על הרע. אם הוא יבטיח שמשהו לא טוב חלילה יקרה, הוא יכול לשחרר אותו. רגע, אבל מה האנשים יגידו? יגידו שהבטחת ולא קיימת? לא, החבר'ה יודעים שדברים רעים זה סתם שטויות. כמה פעמים אני אמרתי לבן שלי, אתה לא תלך ואתה לא תעשה, אם אתה לא תגמור בזמן לא תלך. אני אף פעם לא קיימתי את זה. מה אני יכול לעשות? אבל הנקודה היא שאתה לא יכול, אתה לא יכול, וזה הסיבה. הדיבור יש לו איזשהו עומק, לא סתם דיבור, אני חילקתי, דיבור בכלל, פותר בעיות, אבל הדיבור הטוב, יש לו איזושהי עוצמה מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד אישית, שהיא מסוגלת לפתור בעיות ברמה. יהודי אחד סיפר לי שהוא עבר תקופה קשה בחיים, תקופה מאוד קשה. הוא נכנס אצל אחד מגדולי ישראל שנפטרו לפני 3 שנים, אני חושב, הרב ווזנר בבני ברק, והוא ביקש ממנו שיחזק אותו. אז הוא אמר לו דבר כזה, הוא אמר, תשמע, אני קיבלתי מפי צדיקים מהדור הקודם שכשנמצאים בעולם הזה כל אחד יש לו, כמו שאומרים ביידיש, את הפקלה שלו. כל אחד יש לו את החבילה שלו, כל אחד יש לו את הצער שלו. אמר, כך קיבלתי. אבל אשרי מי, ככה אמר לו, מעניין, אבל אשרי מי שעבר את זה בגיל צעיר. למה? גנדיקט, סיימת. עכשיו יהיה רק טוב. אז ככה הוא אמר לאותו אחד, אתה עברת איזשהו טראומה, עברת משהו, אבל עברת אתה בגיל צעיר. עכשיו היא לחלק. כל אחד יש לו את החבילה שלו. כל אחד יש לו את ה... זה שלו. אתה את החבילה שלך עשית כשהיו לך כוחות, או כשהיה לך זה. עכשיו, תתקדם הלאה. אותו אחד אמר לי, עזוב, אני לא הבנתי בדיוק מה הוא אומר. מה שבטוח זה שב-30 שניות הבן אדם הזה הוציא אותי מהעומק של ה... של הזה, ל... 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 מבירה, מבירה. פגשתי יהודי שעבר מחלה ידועה בגיל צעיר. הוא יצא ממנה. אבל אתם יודעים, זה לא קל וזה לא נעים, וכל הזמן יש חששות, ומה יהיה, ואם זה יחזור וכו'. הוא אומר, בא אליי לבקר אותי שכן שלי, בן 96, אבל ברוך השם, בריא, ניצול שואה. הוא הגיע אליו לחדר, והוא התחיל לבכות, השתתף איתו, ואמר לו ככה, אותה מילים שאמר הרב אוזנר, זה יהודי דתי, אותו יהודי לא היה דתי, ניצול שואה, אמר לו דבר כזה, אמר לו, אני רוצה לומר לך, טוב שעברת את זה עכשיו. אז הוא אומר לו, למה? הוא אומר, עברת את זה עכשיו?
אחר כך יהיה מעניין, שני אנשים ממקומות שונים, כאילו שניהם כאילו דיברו, דיברנו על רעיונות שיכולים להיות, זה, כל אחד אמר את זה בסגנון שלו, אבל עברת את זה, מעכשיו זה יהיה בסדר, מכיוון שעברת את זה בגיל צעיר, טוב שעברת את זה בגיל צעיר, תמשיך הלאה. אבל מי מבטיח לך שזה לא יחזור עוד הפעם? אומר לו, זה ככה עובד בעולם, קושי צריך להיות קושי, אחר כך יהיה בסדר. זה מודל. עכשיו אני לא נכנס לרעיון עצמו, כי מי אני שידבר על אנשים, שהם פילו לגיל כמעט 100 עם ניסיון החיים שלהם. מי אני שידבר על מה שהם אמרו? אני רק יכול להגיד שלפעמים אתה יכול להוציא את הבן אדם בטוב, אתה יכול להוציא את הבן אדם בשנייה אחת למקום אחר לגמרי, וזה אינדיבידואלי, זה עומק מיוחד שאתה יכול לעשות אותו. אוקיי, אז מה שאני רציתי רק לדבר על הדיבור, מילה אחת ראשונה, על הטוב שבדיבור, על העוצמה האישית של הטוב שבדיבור. ואנחנו עוברים לנקודה השנייה. מיעוט בדיבור. הגמרא אומרת, במסכת ברכות, הקטע הראשון היה בדף זין, הקטע הזה זה בדף סמך א', יש מרחק. הגמרא אומרת מסכת ברכות בדף סמך א', לעולם יהיו דבריו של אדם מועטים לפני הקדוש ברוך הוא. איך אומרים? דבר מעט, אל דבר הרבה. נשאלת השאלה, למה לא לדבר הרבה? מה, הקדוש ברוך הוא אין לו סבלנות לשמוע? אולי תגיד, לעולם יהיו דבריו של אדם בפני אדם מועטים, אבל בפני הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לו? הוא יכול לשמוע אותך עד מחר, מה הבעיה? המפרשים אומרים, לעולם יהיו דבריו של אדם אפילו לפני הקדוש ברוך הוא מועטים. זה לא רק הקדוש ברוך הוא, גם בני אדם. למה? למה שהדברים יהיו מועטים? מה לא בסדר? אז אני רוצה לתת איזשהו קו חשיבה. אנחנו, כמו שהזכרנו קודם, נקראים מין המדבר. כן? אף על פי שיש לנו מחשבה ויש לנו גם שכל, אבל אנחנו נקראים מין המדבר. הדיבור הוא משהו מאוד עצמי בתוך האישיות שלנו. בדיבור שלנו נטע הקדוש ברוך הוא חיים. והראיה, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, הוא ברא אותו ביומר אלוקים. בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, כמו שכתוב בפרשת בראשית. בדיבור הוא ברא. אנחנו לא הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו קיבלנו מהקדוש ברוך הוא משהו מעין. הדיבור שלנו אמנם לא בורא דברים כמו יש מעין, אבל הדיבור שלנו יש לו עוצמות אנרגטיות חזקות מאוד. כאשר בן אדם מדבר הרבה דברים, בכל דיבור יש קצת חיים. כשדיברת הרבה מאוד דברים, הוצאת הרבה חיים, הוצאת הרבה אנרגיה. כששמרת את הדיבור, אז נשארו בתוך הפה שלך הרבה חיים. זה מילים, איפה זה בא לידי ביטוי? שימו לב, אם אתם תשבו ערב עם החבר'ה ותפטפטו טק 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 פינג פונג של שיחה, אתם תגידו כל מיני דברים, או שיקבלו או שלא יקבלו. תשבו, תשתקו ותקשיבו, ובסוף תגידו משפט בלשון של חז"ל, מילה בסלע. מילה בסלע, כלומר משפט מעוקצה מאוד מאוד מדויק. אתם תראו שפתאום יש שקט וכולם ישמעו. בשלב הראשון תהיה שמיעה, בשלב השני יהיה או הסכמה או לא הסכמה, או חוסר הסכמה. אבל מה שכן, המשפט שלכם ייכנס בלבבות וישב חזק בתוך המעיים של הבני אדם, או בתוך הראשים של הבני אדם, ואו שיהיו מתנגדים או שלא, אבל אתם תפסתם מקום של כבוד הרבה יותר מאלה שפטפטו במשך הרבה מאוד זמן. והסיבה הפנימית של זה, יש לזה, אתם יכולים להגיד סיבות פסיכולוגיות, אבל הסיבות הרוחניות לעניין, מפני שהמילים שאתם אמרתם היו עם אנרגיות חיים, עם מסת חיים הרבה יותר כבדה מאשר האדם שהוציא את העוצמה. כלומר, בוא נקרא לזה, אתה בערב הזה יכול להוציא 100% מסת חיים, אם פטפטת 770 מילים, אז תחלק את המסת חיים של המאה הזה ל-770, יש לך אחוז קטן בכל מילה, אבל אם בן אדם לא דיבר אף מילה, הוא רק אמר 9 מילים בסוף הערב,
אז שווה, המאה, איך נקרא לזה, מאה עוצמת חיים, שהייתה מוקדשת לערב הזה, יצאה בתשע מילים, אז המילים האלה מאוד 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 קודחות בלב השומעים. ובכלל שזה דברי טעם. כמובן, אם יגיד שבלה בלה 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 אחרי ערב שלם, לא יקרה כלום. ברור שזה צריך להיות משהו של טעם, אבל אני רוצה לומר שגם ישנם דברי טעם שנאמרים והם עוברים ליד האוזן, זה עובדות בשטח. תלוי אם הבן אדם השתתה לחלוטין או שפך את עצמו לחלוטין, או שהוא מאוד מאוד צמצם. זה בחינת עוצמת החיים, האנרגיה שישנה בדבר, ישנו בדבר שאדם אומר. עכשיו, מההנחה היסודית הזאת שאני חושב שהיא נורא חשובה בכלל, ביחסי דיבור עם בני אדם, אני רוצה לומר שהאנרגיות הפנימיות של האדם, לאדם יש אנרגיה במחשבה, ולאדם יש אנרגיה במעשה. בוא נאמר שהדלק הכי חזק שהאדם מוציא אותו החוצה בתור מין המדבר, יוצא דרך הפה. אז לכן רבי שמעון בר יוחאי אמר שמזל שאין לנו שתי פיות, אחרת אנחנו היינו גומרים את עצמנו לחלוטין. פה אחד. יש לנו שני אוזניים, כי אנחנו צריכים לשמוע כפול לפחות ממה שאנחנו מדברים. אבל העוצמה של הפה היא יכולה לטחון הרבה הרבה אנרגיה. זאת אומרת, אתה יכול לעבוד במעשה כמה שעות, אתה אמנם עייף, אבל את האנרגיה הפנימית שלך לא גמרת. ואילו בדיבור, נסו לדבר כמה שעות, אחר כך אתם מרגישים כמו איזה אנשים עייפים. העייפות היא לא רק עייפות פיזית, עייפות נפשית, זה עליה אני מדבר. כי לדיבור יש עוצמת חיים. עכשיו, זה בא על חשבון משהו. אם אתה מדבר יותר מדי, זה בא על חשבון המחשבה שלך, וזו עובדה בשטח. אלה שמרבים לחשוב ממעטים לדבר, ואלה שמרבים לדבר ממעטים לחשוב, אין ויכוח על זה, זה עובדות בשטח. למה? משום שזה הכל אנרגיה, זה משחק חיים, זה משחק אנרגיה. שמרת דלק, אם שמרת דלק, אז תוכל לחשוב, יהיה לך כוח לחשוב. שמרת דלק, לא דיברת, יש לך כוח לחשוב. לא שמרת דלק, אתה יכול להיות גאון, אבל המחשבה עייפה, אין לך כוח לחשוב, כי הדלק יצא. אותו דבר תסכימו איתי. אנשים שהם מדברים חזק מאוד, הם יותר חלשים בכוח המעשה שלהם. זה גם כן. לא! אנשים שהם חזקים בתוכנית הכל דיבורים. פט פטט. פטפטת. אנשים שהם הם מרשימים וואו וזה, הם תמיד המסמרים של הדיבורים בערב, בדרך כלל, לא כל כך יש לו צבן הכלל, אבל בדרך כלל הם לאנשים פחות מעשיים. זאת אומרת, תתחיל לברר מה הפרנסה שלהם, תתחיל לדבר מה קורה עם כמה נכסים יש להם, מה קורה עם היחסים הזוגיים שלהם, מה קורה... טעון שיפור, טעון שיפור, הרבה פעמים, לא תמיד, הרבה פעמים. למה זה ככה? זה פשוט, מכיוון שהוא הוציא את כל האנרגיה שלו בדיבור, אז יש המעטה של המחשבה, יש המעטה של המעשה, ככה זה עובד. אז לכן אנחנו מבינים למה התורה באה ואומרת לנו, לעולם יהיו דבריך מועטים. מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיע למשהו? שמור אנרגיות! זה שיטה מאוד מאוד פשוטה לכל תחום שאתה רוצה. אתה רוצה לשמור את האנרגיה, אז תשמור לפה. דוגמה נוספת שהיא גם כן נותנת לנו הבנה בה, כולל, הנושא של דברים היוצאים מהלב נכנסים אל הלב. עכשיו אני שואל אתכם, תגידו לי בכנות, כמה זמן אתם מסוגלים לדבר דברים היוצאים מן הלב? הרי אם הכלל אומר דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב, דברים שאינם יוצאים מן הלב עוברים ליד האוזן. ליד האוזן. לא נכנסים פנימה. עכשיו, כמה בן אדם באמת, הרי להוציא מן הלב דבר, זה דבר מאוד מאוד... זה מצריך המון המון אנרגיה ואמת ולהיות שם, כמו שאומרים. אז כמה זמן אתה מסוגל לדבר דברים היוצאים מן הלב? אז אתה רוצה שדברים יזוזו? הם ייכנסו ללבבות? אז אתה צריך שזה יהיה, כמו שאומרים, מכוון מאוד, רציני מאוד,
פנימי מאוד. אז בדרך ממילא, הדברים הרבה פעמים, אם אתה רוצה שהם ייצאו מעל, והם לא יכולים להיות מרובים, הם צריכים להיות מועטים. אני רוצה לספר לך משהו. אני גיליתי דבר מעניין. אני גיליתי שכאשר הבן אדם מכין את עצמו, חושב מה להגיד ואיך להגיד, הוא לא צריך הרבה מאוד זמן. כשאתה מכין את עצמך טוב, מה אני בעצם רוצה? מה אני רוצה לפעול? מהו המסר אני רוצה להספיק גם שיבינו, אני רוצה גם שיתרגשו, אני רוצה שיתחברו לרעיון שאני אומר. אם אני הכנתי אותו מאוד ביסודיות, ואני תכננתי איך להגיד את הדברים, אז אני לא צריך הרבה זמן. אתם רוצים לשמוע סוד? אותם אנשים שלא הכינו, ואותם אנשים שלא מספיק התחברו הם עצמם למסר שלהם, ולא מספיק חשבו עליו, ולא מספיק אלשו אותו עם עצמם, הם מחפים על חוסר ההכנה שלהם בריבוי מלל וריבוי זמן. זה חיפוי, הם מחפים בזה. ישבתי פעם, אמרו לי, היה התוועדות, אתם יוצאים בחב"ד, הקטע הנפשי נמצא הרבה מאוד בהתוועדויות. התוועד, כמה זמן התוועדתם אתמול? גמרנו ב-4 לפנות בוקר. אחד אמר לי, גמרנו ב-7 בבוקר. אני, שאני מתוועד, אני לא מצליח להגיע אף פעם, לא ל-4 ולא ל-7. אם אני מגרד את ה-2, זה משהו מיוחד, יוטט כיסלב. אבל משהו יוצא מן הכלל, אבל אני לא מגיע לזמן הזה. אז ישבתי פעם ועשיתי בדיקה, אני רוצה לראות את הוידאו הזה שמשעה ישבו, משעה 10 עד שעה 7 בבוקר, אני רוצה לראות. מה שאני אומר ב-20 דקות לא אמרו שם בכל הלילה. מה הפירוש? השאלה היא לאן אתה רוצה להגיע. אם אתה רוצה שאנשים ייצאו עם משהו, ואתה רוצה שאנשים יפנימו משהו, ושהם יחיו משהו, זה תלוי בהכנה שלך. אם אני לא מכין, אז אני מרגיש שאני צריך לשרוף את הלילה כדי שירגישו שיהיה פה התוועדות. אתן לכם דוגמה נוספת. אדם מגיע לחתונה. אז אם זה בן אדם, אישיות מורמת מעם. תבחרו אתם מי, אני לא לוקח. אישיות מורמת מעם. מאוד. מגיעה לחתונה. כמה זמן הבן אדם הזה צריך להיות בחתונה, כדי שהחתן והכלה והמחותנים יהיו מאושרים שהוא הגיע והוא שימח אותם. כמה זמן? 5 דקות. בלשונו של הרב אלישיב, כדי שיעור צילום. שיעור צילום. יש להם תמונה איתו, הם כבר מבסוטים, הם יכולים לספר, היה אצלנו בחתונה, הכל בסדר. כמה צריך בן אדם רגיל להיות, הוא צריך לבוא מהבוקר, מהתחילת הערב, עד סוף הערב, ולרקוד, ופה ושם, כדי שירגישו שהוא היה. מה הסיבה הפנימית? לא, עזבו את הצד הפוליטי של העניין. מה הסיבה הפנימית לזה? משום שהאדם שהוא מאוד ממוקד מטרה, והוא מאוד רציני, והוא מאוד העמיס את החיים שלו עם תוכן, אז כל רגע שלו הוא מאוד מאוד עוצמתי. הוא מאוד עוצמתי גם לאנשים זרים שהוא נפגש איתם. הם מרגישים כל הכבוד. והגיע כל הכבוד. אבל כשבן אדם הוא קצת יותר, אני לא מדבר על בן אדם שבא לאכול ארוחת ערב, זה שיאכל לבריאות. אני לא מדבר כעת על בן אדם שבא לבלות את הערב, על הרבה אני לא מדבר. יש בן אדם שרוצה כבר ללכת מיד, אבל הוא יודע שלא שימו לב שהוא היה פה בכלל. למה? מכיוון שהמסה הנשמתית שלו היא קצת יותר קלה. וזה מאוד מאוד תלוי מאדם לאדם, זה ככה בנשמה וככה זה בדיבור, זה אותו עניין. על כן יהיו דבריך מועטים, ברגע שדבריך מועטים אז אתה יכול להכניס, להעמיס על הנשמה אנרגיות גדולות, עוצמות גדולות, ואתה יכול באמצעות זה להספיק טק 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 הרבה מאוד דברים בזמן קצר. זה עובדה, אפשר לברוח מזה, עובדה בשטח. סליחה, שהם מקצוע, שהם מקפילים, שהם מורים, רק מדברים תמיד יותר מאשר על שם מחשב, למשל. לא, אני חושב שהאדם לא, משום שכשהגמרא אומרת, אני אענה על השאלה שלך בהמשך. לא. התשובה היא עכשיו לא. לא, מכיוון שפה מדובר על דברים בטלים ולא מדברים על דברים שהם תועלתיים.
אנחנו נראה את זה בהמשך. אני עובר לנקודה השלישית. הדיבור הטוב זה דיבור שעושה נחת. איפה אני מוצא את זה? קודם כל, קהלת. שלמה המלך אומר בקהלת, דברי חכמים, בנחת, נשמעים. הגמרא מצאה לנכון לנסח את זה במסכת שבת, אין דיבור אלא לנחת. הדיבור ברא אותו הקדוש ברוך הוא כדי שהוא יהיה לנחת. בשבת או ביום? לא, בכלל. זה גמרא במסכת שבת, אבל היא אומרת הרבה דברים נוספים, לא רק דברים ששייכים לשבת. אז מה הסוד של הדבר? מוריי ורבותיי, דיבור בא לשנות משהו. כשאני בא לדבר, אני מנסה לשנות משהו, זה לסובבים, אני מנסה לקדם, להסביר, לפעול, אני רוצה לפעול. אם אני רוצה לפעול, אני בדרך כלל רוצה לפעול משהו חדש. כי מה, אני אגיד לכם את הדברים, דברים שאתם כבר יודעים, אני מחפש להגיד משהו יוצא דופן. אם אני רוצה להגיד משהו יוצא דופן, אבל הוא צריך להיות גם כן אמיתי. ישנה אמרה שאמרו אותה הקדמונים, האמת כבדה, על כן נושאי המועטים. האנשים מוכנים, אוקיינוסים של שקר, תגיד לנו. אל תגיד דבר אחד של אמת. משום שהאמת הרבה פעמים זה לעמוד מול הראי ולהוציא לשון לעצמי. איפה הייתי עד עכשיו? האמת כבדה. לא תמיד נוח לשמוע את האמת, לא תמיד זה כיף. כשאני רוצה להשפיע על העולם, ברור שאני רוצה להגיד רק אמת. ברור שאני רוצה להגיד דברים כאלו שיביאו לאנשים תועלת ויקדמו את הטוב והחיובי של העולם. אם כן, זה לא תמיד דברים שנוח לשמוע אותם. באה התורה ואומרת, תשמע, התוכן של מה שאתה אומר הוא בלאו אחי מספיק רציני, הוא בלאו אחי מספיק כבד, אז תשתדל שהוא יהיה בנחת. הדיבור, כדי שהוא יתקבל, צריך להיות בנחת. הדיבור של האמת, הדיבור של החיובי, הדיבור הבונה, כיוון שהוא מצריך עבודה, הוא מצריך עשייה, הוא תובע משהו מהבני אדם, הוא דורש שמשהו ישתנה, אז לפחות תקל שהוא יהיה בנחת. דברי חכמים זה דברי חוכמה, זה דברי אמת. דברי חוכמה ודברי אמת לא יעברו אם הם לא יהיו בנחת. אם הם לא יהיו נעימים לאוזן, אם הם לא יהיו חיוביים, אם הם לא ישמעו טוב, אם הם לא יהיו נטולים גנאי, נטולים מילים שליליות, אם לא יהיו נטולים אווירה שלילית, אווירה דוחה, אז הם לא יתקבלו טוב על לב השומעים. ולכן חכמנו זיכרונם לברכה, כשהם מנחים את הבני אדם לדבר, אז הם אומרים ניסוח, לעולם אל יוציא אדם דבר מגונה מפיו. לעולם. למה לעולם? לעולם, מכיוון שאם אתה רוצה לשנות משהו, לא מספיק מה שאתה מדבר שהוא תובעני, שהוא מצריך שינוי, אתה עוד אומר אותו בצורה של גנאי שצורמת לאוזן? אני לא יכול להכיל את זה, אנחנו לא יכולים להכיל את זה. הדיבור כשלב ראשון צריך להיות נעים, צריך להיות נוח. עכשיו, בתוך הגדר של הנוח אני רוצה לתת תנאים. אמרתי תנאי ראשון, שיהיה נעים, אבל יש לו כמה שלבים. שלב ראשון, מי שרוצה להעביר מסר טוב, שיקלט טוב, צריך לדאוג שהאוזניים של השומעים יהפכו להיות עיניים. מישהו לא הבין אותי? שהאוזניים של השומעים הם ישמעו דברים כל כך מוחשיים, כל כך צבועים יפה, כל כך ברורים, כל כך ויזואלים רעיונית, שהם שומעים והם מציירים את מה שהוא אומר בעיניים. ככה זה.
זה נשמע טוב, זה נקלט טוב, שהאוזניים של השומעים יהפכו להיות עיניים, יהפכו להיות משהו כזה שהוא מאוד... משפט חדש, אה? כן. יופי. אתה מוריד את ערך האוזן ומעלה את ערך העין. כן, כן. עכשיו, לא, כי לא תמיד אני יכול. אני אגלה לכם משהו. אני שמתי לב שכשאתה מוסר הרצאה, אם אתה רוצה להשיח את דעתם של השומעים, תביא גם מצגת. ברגע שקשה לך, ואני גיליתי, אלה שקשה להם לדבר והם לא יודעים להעביר את המסר שלהם, טוב, אז הם... הם עושים יותר חושים. אבל אם בן אדם באמת יודע להעביר את המסר שלו, הוא יודע באמת לרתק, אז הוא יעשה את זה טוב יותר בלי המצגת. כי המצגת עלולה עוד להשיח את הדעת. תדליק את זה, תוריד את זה, תעביר את התמונה, יכולה עוד להשיח את הדעת. ואילו כאשר הבן אדם יכול להעביר את הדברים בצורה טובה, הוא לא צריך את זה. הוא חייב את זה. זה יסוד. תדאג שזה יהיה חי. ברגע שזה חי, זה נתפס טוב. תנאי שני. הדיבור. אנשים שואלים, מה יותר טוב לדבר? לאט או מהר? אני אומר שלכל אחד מהם יש יתרון. גם למהר יש יתרון. אני שם לב שכשאתה מדבר לאט, האנשים נרדמים לך בין מינה למילה. כשאתה מדבר מהר, וחלק מהטקטיקות שלי אני מגלה לכם, שאני דואג שכל הזמן יהיה דובדבן בקטע הבא, כל רגע. ואז הבן אדם, גם בדרך כלל בהפרעה קשב וריכוז, הוא לא מסוגל להיות מופרע, משום שכל השיעור הוא חתיכת הפרעת קשב וריכוז אחת. משום שהוא קופץ כל הזמן מדבר לדבר. לא, אני לא צוחק איתכם, זה מושג אמיתי, שברגע שאתה דואג שהשיעור לא יהיה כזה כבוד, אלא כל שנייה קפצתי, אותו רעיון, נכון, אבל כל שנייה לצימוק אחר באותו הרעיון. אז אתה לא מספיק לאבד את הריכוז עד שאתה מתחדש. ואתה יכול לשים, אתם יכולים לשים לב שזה צריך, זה קופץ בערך כל פחות משבע דקות, זה קופץ. ואז הבן אדם יכול להחזיק את עצמו במשך ברציפות, והוא לא מתעייף. מתי הבן אדם מתחיל לחשוב על השעון? מתי הוא מתחיל לחשוב על ה... מה יותר גרוע למרצה שהוא רואה את האנשים שהם מסתכלים על השעון? שהוא רואה אותם דופקים על השעון. אולי בטוריה. משהו. פה זה מילא מתי זה נגמר, אבל פה הוא לא זז. אז אם בן אדם יודע לדבר ברצף הנכון, והוא יודע כל הזמן לשנות את הדברים כדי שהמסר שלו יעבור, אז זה עובר טוב. זה עובד טוב, זה תנאי שני כדי שזה יהיה בנחת. אחרת זה מתחיל להיות כבד ומעייף. ברגע ששמעתי דבר והייתי בתחושה של עייפות, זאת אומרת עייפות מהדברים ששמעתי, אז זה לא ייקלט טוב, זה לא ייכנס לי בנשמה טוב. זה כלל שני. דבר שלישי, צריך לדבר קל. צריך לדבר קל. מה פירוש לדבר קל? עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה מה זה נקרא לדבר כבד. מוריי ורבותיי, זה היה העניין שבגללו אנחנו השתדלנו לעבור את כל הקשיים שלנו. אני לא מדבר אליכם, אני מדבר עליכם. נאום, לא? אני לא מדבר אליך, ככה. אני מעליך. אני לא משתדל שהמסר שיש לי להגיד יתחבר דווקא אליך. אני מטיף. אני מטיף, יש לי מטף, ואני מטיף עם המטף. מה שיש לי להגיד, מה שיש לי. אני מרביץ תורה. מרביץ, זה ביטויים. מרביץ, בכוח. מה קורה אם אני רוצה שהמסר שלי יעבור טוב? אני צריך שאתם תשמעו את מה שיש לי להגיד, וזה ידבר על החיים שלכם. שזה ידבר על מה שקורה לכם בנפש, מה שקורה לכם בבית. ואז אתם מתעוררים. זאת אומרת, זה משהו שנוגע לי, זה משהו ש... אם אני מדבר על מה שיש לי להגיד, אבל זה לא בדיוק מה שבלב שלכם קורה, לא מבינים מה אתה מדבר בכלל, אז לא התחברתם. עכשיו, אם אני הצלחתי לדבר אל הלב של הבן אדם, למשהו שקורה אצלו בלב, תמיד, אבל תמיד, הוא ירגיש שיש לו דוגמאות נוספות למה שאני אמרתי. תמיד.
עכשיו, ברגע שהאדם מרגיש שיש לו דוגמאות נוספות, אז הוא מקיים את מאמר המשנה של התנה, שומע ומוסיף. ברגע שהבן אדם שומע ומוסיף, אני קניתי אותו לגמרי. מה זה קניתי? לא במובן הזה. הרעיון קנה אותו לחלוטין. משום שאם הוא רק שמע, בסדר, שמע מפה, יצא מפה. אבל ברגע שהוא הוסיף, או במחשבה, או בדיבור, בשיעור לא תמיד אפשר לעשות את זה גם בדיבור, אבל או במחשבה, או בדיבור, יש לו איזושהי הוספה, זה כמו זה, זה כמו זה, זה חיבר לי דברים, זה הוריד לי הסימונים, וכן הלאה, אז הוא שותף. ברגע שהוא שותף, הוא לא יכול לצאת נגד מה שאני אמרתי, הוא חייב להסכים עם מה שאמרתי, וזה יישאר דבוק בנשמה כל הזמן. למה? כי זה הוא, זה לא אני. האומנות הכי גדולה בדיבור זה לגרום לאנשים לא לשים לב שבן אדם מדבר. הם מרגישים שהם מדברים עכשיו. זה לא הוא מדבר, זה הם מדברים. זה כאילו הוחלק. אז איך עבר הזמן? איך נגמר השיעור? זה בדיוק הנקודה. הנקודה היא מפני שאתה העלית את כולם למסעית שלך, לאוטובוס שלך. זה לא אתה נוסע וגורר אחריך, אלא כולם פה נוסעים, כולם פה נהגים, כולם פה מתקדמים. זה משהו שהוא קולקטיבי, זה משהו ששייך לכולם. ואני רוצה לומר לכם תנאי אחרון. אני מקווה זה האחרון, אחד לפני אחרון. ישנם דברים שהם מדוקדקים. כשאני רוצה להעביר מסר, ואני רוצה שהוא יהיה בנחת, ולא בעצבים, והוא לא יכניס אתכם לתוך קיבוע. אם אני יותר מדי ידקדק, זה היה ב-1933. לא, ב-1933.5. אתה מעייף את השומעים. הדקדוק בפרטים שוליים מלאה את השומעים. זה מעייף את השומעים. ויש אנשים שמרגישים שזה היופי של ההרצאה. זה היה ככה, זה היה ככה. ומצטטים לך ציטוטים ארוכים, והם נשארים לבד. נשארים לבד, לא בא, אולי האולם נשאר מלא, אבל הם נשארים לבד בלב. אף אחד לא שותף איתם. אז תדעו, וזה אני אומר עכשיו לכם, ולכל אלה שישמעו את השיעור גם אחר כך. לפעמים אנשים מהירים על שיעור, הרב, זה לא היה ב-1980, זה היה כך. לפעמים אנשים לפעמים מודיעים, אומרים לי את זה, או, כן. בדרך כלל אני עונה להם תודה רבה, במייל הם שולחים לי את זה, אני אומר תודה רבה. אתם חושבים שאני לא יכלתי לדעת באיזה שנה זה היה? אני בכוונה הרבה פעמים עושה את הסיפור קצת עגול. אני בכוונה עושה את הסיפור עגול. אנחנו לא נמצאים עכשיו בשיעור מסכם לפני מבחן בגרות. אנחנו נמצאים בשיעור שמנסה להעביר איזשהו מסר לחיים. החיים הם לא מרובעים, החיים הם עגולים. אני רוצה להעביר איזשהו מסר שהוא ייכנס טוב בלב, שהוא ייכנס טוב בנשמה, שהוא ייכנס טוב במוח. הדקדוק הספרותי זה כשתשבו עם ספר, עם עיפרון ותמתחו עם מרקר על הקטעים החשובים ועל התאריכים. עכשיו באים לקבל איזשהו קו רעיוני. הדקדוק הקטן לא בדיוק חשוב, כי האדם לא יהיה בנחת כשהוא ישמע את הדברים, ואין דיבור אלא בנחת. הוא כאילו קשור לעניין, אבל אולי... כן, זה נכון, אתה קשור, נכון. אז זה ברור שהדיוק הוא חשוב. כשאני אכתוב מאמר, אז אני אדייק שם בדיוק, ואז אתם יכולים לדעת בדיוק איפה זה נמצא. כשאני אכתוב את השיעור עלי ספר, אז זה יהיה מאוד מדויק. אבל כשאתה מנסה להעביר מסר, נחת ודקדוק, מה שנקרא דקדוקי עניות בלשון של חז"ל, זה סתירה אחד לשני, זה לא טוב. לפעמים הייתי אומר, המרצה המעביר את המסר צריך להיות קצת משורר. מה ההבדל בין סופר למשורר? הסופר צריך להיות מאוד מאוד מעוקצה, ואילו המשורר הוא מעביר מסר שהוא קצת גם על קצת כנפי הדמיון נמצאות שמה. אם לא הצלחת לעורר את הדמיון של האנשים, אתה יכול ללכת הביתה.
זה לא העניין, זה לא המטרה. אוקיי, ואני עובר לנקודה האחרונה, נקודת השתיקה. תגיד, אתה נורמלי? אתה בא לדבר על לבוש הדיבור, ואתה נותן פה פרק על לבוש השתיקה, ומעניין, אצלי בדף זה הקטע הכי ארוך. אני לא אחזיק אתכם הרבה זמן, אני אעשה את זה מהר. אבל היסוד של הדיבור יש לו משמעות מעניינת, ואני הבטחתי שאני אענה גם על השאלה שלך קודם. הגמרא אומרת במסכת חולין, מה אומנותו של אדם? שימו לב לדיוק המילה אומנותו. אומן. מה אומנותו של האדם בעולם הזה ישים עצמו כאילם? שואלת הגמרא, גם בדברי תורה וחוכמה, גם בזה להיות אילם? אומרת הגמרא, לא, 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 לא. בדברי תורה, בדברי חוכמה, היא מדייקת מהפסוק, זה בסדר, אתה יכול לדבר כמה שאתה רוצה. אבל בדברים של מה בכך, דברים מיותרים, שם תשים עצמו כאילם. שאלה, אני יכול להבין שלשתיקה יש עוצמה. אבל למה אתם קוראים לה אומנות? סליחה, בן אדם שיושב ושותק, שותק. אתה יכול להגיד שיש לו כוח חיפור גדול. אבל אותי לימדו שאומנות זה משהו מאוד מאוד גלי. אתה פה אתה יותר כוח, שם פחות כוח, פה קו קטן, פה קו גדול. אומנות זה משהו של דיוק מאוד שתיקה. זה לשבת ולשתוק. זה קשה, אבל למה אומנות? כי זה תלוי מתי. נכון, המילה אומנות לכאורה, אני מדבר על הביטוי. זה שזה קשה, אני מבין. אבל במה מתבטאת האומנות שבזה? אני יכול לדבר אומנות הדיבור, ככה אנחנו מכירים את זה. פתאום יצרתם לי מושג חדש, אומנות השתיקה? אומנות הדיבור זה פה אתה צריך להגביה, פה אתה צריך להנמיך. בשתיקה אין הגבהה והנמכה, זה שתיקה אחת. אתה צריך לדעת מתי לעשות אותה. בסדר, אבל אחרי שהחלטתי שעכשיו אני שותק, לא מדבר עם אף אחד. אז אני לא באומנות, אני בגבס. באיזה אומנות זאתי? האוזניים שומעות. זה שאלה אחת. האוזניים שומעות, אבל האוזניים שומעות לא קשור לשתיקה שלי. אז היית צריך להגיד, אומנות ההאזנה, זה אני כן מקבל. שיכולה להיות אומנות בהקשבה, זה אני מקבל. מה זה אומנות השתיקה? והשאלה השנייה, המדרש מספר על אדריאנוס קיסר, שהיו לו שני יועצים חשובים. והיה לו כל מיני שאלות פילוסופיות, אז השאלה אחת הייתה, מה חשוב יותר, הדיבור או השתיקה? אחד אמר, הדיבור חשוב יותר מהשתיקה, והשני אמר שהשתיקה יותר חשובה מהדיבור. זה שטען שהדיבור חשוב מהשתיקה אומר, אז איך יהיה, איך הקלה תדבר על המיוחד שבא וזה וזה, איך יהיה מסע ומתן בין הבריות אם ישתקו, זה בלתי אפשרי. אז ההוא של השתיקה רצה לפתוח את הפה ולענות, אז ההוא של הדיבור הוריד לו סתירה. שאל אדריאנוס, למה הורדת לו סתירה? אמר אותו אחד, כי הוא מנסה להסביר את מעלת השתיקה עם הדיבור. אני הסברתי את מעלת הדיבור שאני מאמין בו עם הדיבור, זכותי. אבל הוא רוצה להסביר את מעלת השתיקה עם הדיבור? איך הוא עושה את זה? אז איפה האומנות? אני חוזר חזרה לשאלה הקודמת. התשובה היא מאוד פשוטה. שתי סוגי שתיקות ישנן. יש שתיקה של מי שאין לו מה להגיד. ויש שתיקה של מי שיש לו מה להגיד. השתיקה של מי שאין לו מה להגיד היא לא אומנות. השתיקה של מי שאין לו מה להגיד היא אומנות גדולה. שמי שיש לו מה להגיד היא אומנות גדולה. ולמה? משום שברגע שהוא שותק, זה לא סתם שתיקה, הוא מעמיד את המילים שיש לו בראש מול, והן לא עוברות באמצעות מילים, אבל הן עוברות באטמוספירה. והם גם כן מעוררות את האדם שלפניך. ועל זה אמרה הגמרא, מהי אומנותו של אדם בעולם ישים עצמו כאילם? לא כאילם טמבל שאין לו מה להגיד, אלא כאילם, ישים עצמו כאילם. הוא לא אילם באמת. הוא לא אחד שאין לו מה להגיד, יש לו מה להגיד, אבל עכשיו הוא שותק כי הוא מרגיש, זה לא בכל מצב ככה, אבל הוא מרגיש שהדברים שאני אגיד לא יתקבלו עכשיו.
אז אני כן מעביר אותם, אבל אני מעביר אותם באמצעות מה שנקרא בחסידות וקבלה אור חוזר. לפעמים שאני מדבר ישיר זה לא ילך. לפעמים אני מרגיש שאני לא אצליח להעביר את המסר שלי, אלא אם כן אני אשתוק. ואז המסר שלי יעבור טוב יותר, הוא יעבור חזק יותר, הוא יעבור עוצמתי יותר. וזה נקרא שתיקה רועמת. לפעמים השתיקה הרועמת גורמת לבני האדם להתחיל לחשוב. ומתחילים לחשוב מה הוא התכוון, מה הוא רצה. למה הוא שותק בעצם? השתיקה, הרי יש לו מה להגיד והוא לא אומר. הוא מרסה את עצמו. אז אני חושב עכשיו למה הוא לא... אבא, בוא ניסה לקפריסי. בוא תהיו לקפריסי. אם הנכון את מסכימה, תהיו לקפריסי. תהיו לקפריסי. אתה יושב ככה ואתה שותק. יש לך מה להגיד. כולם יודעים, רואים על העיניים שיש לך מה להגיד ואתה יושב ושותק. למה אבא חושב לא קפריסי? אולי זה לא מספיק יהודי. אתה יודע מה אבא, בוא ניסה לניו יורק. אתה ממשיך הלאה לשתוק. מה מפריע לו? אולי הוא חושב שבכלל לא מתאים עכשיו לנסוע, אולי הוא רוצה לנסוע אחרי החגים. אתה יודע מה? אולי עכשיו זה לא הזמן, אולי לא התנהגנו טוב ובגלל זה. הם מתחילים לחשוב על כל האולי האפשריים, והם שמים את הנקודות הנכונות במקום שהוא רצה שהם ישימו, והכל בכוח השתיקה. אז זה אומנות. לשתוק בזמן ולהעביר, אתה כן מעביר את המסר שלך בעיניים שלך, בשתיקה שלך, אתה מעביר. אם לא היה לך מה להגיד, טוב אבא, נדבר על זה פעם אחרת. וזהו. וזה פותרים את הבעיה, אבל זה לא נכון. ברגע שהשתיקה היא פנימית, היא משנה, היא יכולה לשנות, יש לה איזושהי עוצמה חזקה. היא מעוררת רגשות, היא מעוררת את האנשים לחשוב, היא מעוררת את האנשים להשתנות. הוא יודע, למה הוא שותק. נכון. עכשיו מוריי ורבותיי, משהו נורא חשוב. דיברתי קודם על הדקדקנים האלה, שיורדים איתכם לפרטים. חוויתם פעם שדיברתם למישהו ודיברתם עם כל הלב, ופתאום הוא תפס אתכם באיזושהי טעות קטנה, ואמר לכם, זה לא נכון, זה לא נכון, ואז הוא מחק את כל מה שיש לכם עם הטעות הזאת. כמו שאומרים, זרק את התינוק ביחד עם המים המסריחים. אתה בונה על הדקדוק קטן שאני... אבל ישנם אנשים כאלה. לאנשים האלו, לפעמים אי אפשר לדבר איתם. למה? מכיוון שאתה תדבר... ככל שתדבר יותר, תמיד הם יתפסו אותך באיזשהו חוסר דיוק, ותמיד הם יבנו על החוסר דיוק הזה, כאילו מי יודע מה זה היה, ובגלל זה הם ימחקו את כל מה שאתה אומר. אבל אם לא תדבר, ויהיה לך את הדברים בראש, ותעביר להם את הדברים בשתיקה של אור חוזר, בשתיקה רועמת, על זה אין להם תלונות עליך. פה הם ינגיעו בדיוק בנקודות הנכונות, המדויקות לשיטתם, ויצליחו להעביר את המסר. הייתי אומר בצורה שונה קצת, המשנה אומרת באבות, כל המרבה בדברים מביא חטא. אז הפירוש הפשוט, אם אתה מדבר הרבה דברים, אתה חוטא בדיבור שלך. אני מפרש בצורה הפוכה, כל המרבה בדברים לאותם דקדקנים, מביא חטא עליהם, שהם לא מוכנים לשמוע את מה שיש לו, מכיוון שבטח הם ימצאו איזשהו חוסר דיוק במה שהוא אמר. עוד דוגמה נוספת, יש אנשים, יש אמרה של אחד מחכמי ישראל, הרבי משה אבן עזרא, הוא אמר, הגרוע בבני האדם הוא מי שכוח לשונו עולה על כוח שכלו. הגרוע בבני האדם הוא מי שכוח לשונו עולה על כוח שכלו. אז אפשר לפרש את זה בהרבה מובנים, אני מפרש את זה במובן הזה. אני מדבר, והוא תופס אותי על איזשהו אידיוק. נסעתי פעם עם נהג מונית וישב שם איזשהו דקדקן בדקדוק. אז הוא אומר לנהג מונית, תעצור לי בבקשה, מונית שירות, תעצור לי בבקשה ליד אחרי הסיבוב. הסיבוב. אז אומר לו, כן, אני אעצור לך ליד אחרי הסיבוב. אז אומר לו, לא, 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 אחרי הסיבוב. הוא תיקן אותו, הוא טען שבעברית תקנית צריך להגיד סיבוב, אז הוא עומד על זה עכשיו. אז אחרי שזה, אז הוא אומר לו, אתה רוצה ללמד נהג מונית מה זה סיבוב? מה קרה לך? אני יודע יותר טוב ממך מה זה. חבר'ה, הרעיון הוא רעיון אחד.
הרעיון הוא זה שלפעמים כאשר האדם יתפוס אותך בטעות, הוא יעשה מזה צימס, אומרים ביידיש, יעשה מזה מרקחת. וזה מיותר לך. אז במקרים כאלה, תעביר את המסר שלך בצורה עדינה יותר. הרמב״ם אמר פעם משפט חכם. הוא אמר, ראוי לאדם שיחמול על דיבורו יותר מחמלתו על ממונו. ראוי לאדם שיחמול על דיבורו יותר מ... למה? לפי מה שלמדנו בשיעור זה מאוד מובן. למה? כי בדיבור אתה מוציא חיים, זה שדיברנו קודם, וגם לפעמים אתה מוציא על איזשהו בן אדם את הדיבור שלך, הוא לא יעזור לך, הבן אדם הזה לא יבין. עדיף שתשתוק, תעביר לו את המסר באור חוזר, לא באופן של אור ישר. דוגמה נוספת, מסר להמונים. האנשים ההמוניים, הם לא מסוגלים להכיל מסר עמוק, וגם לא מסר ארוך מדי. ככל שהמסר יותר ארוך, הם יוציאו ממנו דברים ויעקמו אותו בהתאם לרפיסות שבהם הם נמצאים, הם יפרשו אותו בצורה כזאת. אז איך אמר חכם אחד, אני מומחה לדבר בקצרה דברים ארוכים. להמונים אתה צריך להעביר את המסר נורא בקצרה, שלא יהיה איפה לתלות את הטעות ולהתבלבל. בשבילי עיתונאים הם המוניים. למה? משום שהעיתונאי כל עניינו זה להוציא את הדברים מהקשרם. הוא ייקח אותך, הוא יראיין אותך, ולמחרת יהיה כותרות בעיתונים שאתה בתמימותך לא תאמין שזה מה שאמרו וזה מה שהוציאו ומה שהתכוונו בדבריך. כשאתה מדבר לעיתונאים זה צריך להיות משפטים שאין להם שתי אפשרויות, ואתה צריך שזה יהיה קצר, כי ככל שתאריך מובטח לך שתיפול בפח. כאילו, על כן יהיו דבריך מועטים. אחרת העיתון לא נמכר. כל אדם שעובד עם הציבור צריך יותר לשמוע מאשר לדבר, וגם אם הוא צריך בכוח לדבר, אני למדתי את זה על בשרי. הציבור לא נאמן לך, אתה תגיד משהו, הם יעבירו את זה בדיוק למקומות שאתה לא רוצה שיעבירו. תדאג שמה שאתה אומר לא יפיל אותך בפח, לא פה ולא שם. אני רוצה לסיים רק ביסוד אחד. עצה טובה. העולם מלא בדברים חכמים וגם מלא בדברים טיפשים. ככל שהאדם יותר חכם, כשהוא שומע דבר טיפש, זה עושה לו חור בלב. משל למה הדבר דומה? לנגן על כינור עולמי ששומע מישהו מנגן, אבל מנגן מזויף. אז הוא אומר, הוא מתבטא, הוא קורע לי את האוזן. סליחה, אנחנו שומעים את זה ובשבילנו זה ממש נהדר. לא קורע ולא כלום, זה משמח אותנו. אבל בדיוק העדין, מי שבאמת נמצא שם, בשבילו זה מטריד אותו. לא יכול לשמוע את המוזיקה, תחבא, תחבא. תחבא, מזייפים, תחבא. אותו דבר זה מי שהשכל שלו ישר והוא שומע משהו עקום, ככל שהוא ישר יותר, הוא יותר מתעצבן. זה יותר מפריע לו. למה הם מדברים ככה? למה הם ככה חושבים? צריך להרגיע אותו. אז התורה מרגיעה אותו בשתי שלבים, שני שלבים. השלב הראשון, התורה אומרת, דבר אחד לדור ולא שני דברים לדור. יש עכשיו מישהו שמדבר, יכול להיות שהוא מדבר דברי שטות, אבל אי אפשר ששניים יעבירו מסר. תן לו למסור את המסר שלו, חכה לעיתוי המתאים, תוכל לשנות ולנקות את המסר שלו במסר הנכון לדעתך והאמיתי לדעתך. זה השלב הראשון. השלב השני, אומרת הגמרא, אומר המדרש דבר יפה. המדרש אומר, מספר על רבי טרפון, אחד מהחכמים הגדולים, הוא מספר עליו, שכאשר הוא היה שומע, בשעה שהיה אדם אומר לרבי טרפון דבר מתוקן, דבר יפה, אז היה עונה לו רבי טרפון, כפתור ופרח, מכאן זה הביטוי, יפה מאוד, כפתור ופרח. דבר שאינו מתוקן, אם היה שומע דברי שטות, אז הוא היה אומר, לא ירד בני עמכם.
שומע דבר לא ישר, אז הוא מתבטא בפסוק שאמר יעקב על יוסף, לא ירד בני עמכם למצרים. בחסידות אומר, או החסידות מסבירים מה הכוונה לא ירד בני עמכם. בנימין, לא? בנימין, בדיוק. על בנימין, סליחה, כן. אז אומרת התורה, מה זה הכוונה לא ירד בני עמכם במובן הרוחני שאצל כל אחד? לכולנו יש שכל ולכולנו יש רגשות. הרגשות הם הילדים שלנו, זה מה שנולד מהשכל, זה הילדים של האדם, הרגשות שלו. אז כשהוא היה שומע משהו עקום, מיד היה מזכיר לעצמו, בני, הרגש שלי, לא ירד עמכם, אני לא הולך להתלהב מהשטויות שאתם אמרתם, אני לא הולך לקחת את זה ללב. אני הבנתי ואני ממשיך הלאה. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? מפני שכל פעם שנאמרים דברי שטות בעולם, והאנשים הישרים לוקחים את זה ללב ומתעצבנים, הם מכחישים את היושר באותו רגע והם מחזקים את השקר העקום באותו רגע. משום שאיך מבטלים את השקר בעולם או איך מבטלים את העקמומיות? ככל שיהיו בעולם יותר אנשים בריאים ושפויים שמחזיקים באמת, השקר נעלם. השקר מתמוגג. אז מה זה עוזר שאתה אוכל את עצמך? מה זה עוזר שאתה מלכה את עצמך? ומה זה עוזר שאתה לוקח את זה, כמו שאומרים, ללב? באותו רגע שלקחת את זה ללב, הכחשת את עצמך, קירבת את יום מותך, וחיזקת את העקמימות בעולם, משום שאם אתה לא פה, אין פה. אז האדם צריך להחליט מה אתה בוחר. שים את עצמך במרכז, שים את עצמך, זה החיים שלי, זה העתיד שלי, זה מה שאני צריך לעשות. אותי מעניין היושר, הפנימיות, מסתדר לזה, טוב. כולם יכולים להגיד אחרת, חכה חכה, עוד זמן קצר מהכולם האלה לא יישאר הרבה, מהדעות העקושות והעקומות האלה לא יישאר שום דבר. אתה אל תיקח ללב, כי ברגע שאתה לוקח ללב, אתה נוצחת במלחמה. העקמימות יכולה להרוס בשתיים. או שהיא תגרום לבן אדם לחשוב עקום, או שהיא תגרום לאדם לקחת ללב. תדאג שזה לא יהיה לא זה ולא זה. ברגע שזה הצלחת לפעול, אז הניצחון שלך. שהשם יעזור לנו שהדיבור שלנו יהיה ישר, יהיה אמיתי, יעביר את המסר כמו שצריך, וגם האוזניים שלנו לא ייבעלו אם הם שומעו דברים עקומים. ככל שאתה מתלהב, מתקצף, לוקח ללב מה שראית עקום, אתה מתרגש ממנו יותר, אתה מעצים אותו יותר. לא רוצים להעצים דברים של שטויות, רק דברים חיוביים. Okay.